ערב טוב, הייתה לנו את הזכות באמת הגדולה לשמש בקודש יחד עם הרב בישיבה. אני רציתי להעיר נקודה שהוזכרו כל באמת כל המידות הטובות והתרומיות והתורה הגדולה, לדבר על נקודה אחת שהיא נקודת החיבור בין החלק הנגלה בתורה לבין החלק הנסתר. לפעמים נראה שמי שהוא רב, מה שנקרא שמרן, שהולך בדרך הרגילה והכבושה, לפעמים נראה שהוא ככה קצת חושש מלהתעסק עם דברים רוחניים יותר, עם דברים פנימיים יותר. הרב אוחיון, כידוע, מרגילי בפומי המרכזי היה רב צדוק. רב צדוק, כידוע, הוא מתוך החסידות, הוא חדשן גדול מאוד, מהפכן ממש, ולא רב זו אב זו, אלא כשהדברים מתחברים גם לעולם הפנימי, ושמענו גם בלוויה שבשנים האחרונות הדבר הזה הלך והתעצם עוד יותר, הזוהר הקדוש ודברים אחרים ונוספים. דוגמה אחת ממש קטנה כדי לקצר, מענייני דיומה, רב צדוק כותב בצדקת הצדיק, עיקר התשובה הוא עד שיעיר השם עיניו שיהיו זדונות כזכויות. רוצה לומר שיקיר ויבין שכל מה שחטא היה גם כן ברצון השם ידברך, כמו שאמרו חז"ל, ואתה סיבות את ליבם אחורנית ואשר הראותי וכולי, וכטעם ידיעה ובחירה, שביאר האריזה בסוף ספר 400 שקל כסף, ששניהם אמת, כל אחד במקום בפני עצמו. במקום הבחירה, שם אין מקום לידיעה, ובמקום הידיעה, שם באמת אין מקום לבחירה. כשמגיע לאור הזה העצום, אז שבו כל זדונותיו, בלתי יוצאים מעומק ידיעת השם יתברך, והוא בדעתו ורצונו הכל אחד. אז הדברים כמובן ארוכים, אבל ממש בקצרה, אומר רב צדוק, איך קורה הדבר הזה שהזדונות יכולות להפך לזכויות? אז בדרך, נקרא לזה כביכול, בדרך הפשט, מסביר את העניין הידוע שבעצם ברגע שהאדם עושה תשובה מאהבה, הוא חודר לשורש הכוחות הרוחניים שלו, וכשהוא חודר לשורש הכוחות הרוחניים שלו, כמו שהוא אומר, עד שיהיה הוא בדעתו ורצונו הכל אחד, יש לו את הכוח להפוך את כל המעשים הבכירים שלו, לתקן אותם, וממילא להוביל, להוציא מהם תיקונים גדולים שבעצם הופכים את החלילה, את העבירה, את הזדון לזכות. אבל רב צדוק מחבר את זה לדברי האריזה בנושא של ידיעה ובחירה, שהאריזה מסביר למה אין סתירה בין שני הדברים האלה, כיוון שבעולם הידיעה באמת שם הכל ידוע, שם יש אין סוף אפשרויות לכל מה שיבחר כל אדם בעולם לאורך כל הדורות, הכל נמצא שם במקום הידיעה, אבל, וזה כנגד השלוש ספירות העליונות, אבל במקום של השבע ספירות התחתונות, שם זה עולם הבחירה, שם יש כביכול איזה מסך שמבחין ומבדיל בין הידיעה לבין הבחירה, ובבחירה, שם יש לאדם בחירה גמורה לגמרי לבחור במה שהוא בוחר. אבל כשהוא עושה תשובה מאהבה, הוא למעשה חודר חזרה למקום של הידיעה, למקום של הטוב הפנימי השורשי, ומתוך כך הוא יכול בעצם מחדש לחזור ולתקן גם את הבחירה הלא טובה שהייתה לו, כיוון שבמקום של הידיעה, שם הכל טוב, שם הכל מתוקן. והדברים ארוכים, אבל כיוון שהערב ארוך, ובאמת יש עוד דוברים, אז רק באמת שנזכה כולנו ללכת במידותיו ובתורה הגדולה, שבאמת אנחנו צריכים להשלים אותה גם בנגלה וגם בנסתר, בעזרת השם, יהי זכרו ברוך כי נשמתו צורה בצורה חיים.